רגע אחרי הבחירות, אורי אריאל בוחר להגיע דווקא למגרון. שלום, בוקר טוב. כשהוא מצויד ב-12 מנדטים, הוא מגיע לעודד את המפונים שתמכו בבית היהודי, ומצפים ממנו עכשיו לבנות מחדש את הבית שלהם. אז מה שצריך פה לעזור זה בעיקר הבנייה, נכון? אחי, מאוד מחזיק, והקהילה מאוד חזקה. אתם אורך זמן, יישוב לא מספק אם יישוב יצליח להחזיק ככה. כי יש פה משפחות עם 6 ו-7 ילדים כבר. ברור שלא. לא, גם הם לא מתקדמים, זה כמו אופניים, לא מתקדמים נופלים. היום הקמנו בית חדש שיודע לשמור על תושביו, לא רק עם בטון ומקלטים, אלא עם תעוזה. אני חייבת לשאול אותך על נפתלי בנט, אתה עם ותק, שנים פעיל בכנסת, פתאום בא איזה בחור תוך 3 חודשים, תפס לך את כל הקרדיט. לא תפס את כל הקרדיט, תראו, אני, לא שזה לא הפריע לי, זה היה לי מאוד נוח, כי אני לא אוהב את הפוזות האלה ואת המציאות הזאת שהתמונה שלי מודבקת כפוסטר בכל מקום. למרות שוויתר על הפוסטר, גם אריאל יודע שהשלב הבא יהיה הרבה פחות נוח. הוא זה שמונה לנהל את המסע ומתן הקשה מול נתניהו, כשמעל הבית היהודי התחיל משהו חדש אחר שנקרא יאיר לפיד. אתם תהיו בקואליציה? אני נותן את זה 50% כרגע. תלוי מאוד כמובן בראש הממשלה, איך הוא ינהל את הדברים. אני חושב שאנחנו יכולים להיות בממשלה עם הליכוד, גם עם יאיר לפיד, בסוף שבודקים את הפערים בינינו, בשוויון בנטל, אנחנו בעד שוויון בנטל, כמובן השאלה היא בפרטים. בעניין התקציב, אני חושב שאפשר להגיע להסכמות. יש ויכוח בנושא ההתיישבות, שאומר לפיד, בגושי ההתיישבות סדר, מחוץ לגושים רק גידול טבעי, לא פיתוח גדול. אנחנו חושבים שצריך לפתח את כל ארץ ישראל, וצריך לדבר על זה. מה לגבי דת ומדינה? דת ומדינה, אנחנו מסכימים שצריך לשנות את ההתנהלות ברבנות הראשית, אנחנו חושבים שצריך להיות הרבה יותר ידידותיים לסביבה, אנחנו חושבים שזה צריך להיות במסגרת ההלכה. תראי, אנחנו הבנו בבית היהודי שלא צריך שיהיה רק אנשים דתיים עם כיפות ושביסים וכולי, ואני חושב ש... יאיר לפיד הבין שלא צריך רק אנשים שהם בלי כיפות, ולכן יש יצא את הרב של פירון. את יודעת מה? זה החלום. בוודאי שצריך להגיע ליום שבו אפשר להיות ביחד. עוד פעם, גם שיש הבדלים.